15 שופטים, הרכב תקדימי, עילת הסבירות, כולה עילת הסבירות, ושופט בדימוס, הרן פיינשטיין, יוכיח לנו ברמה ההיסטורית עד כמה זה הצגה בסך הכל. בוקר טוב, הרן. בוקר טוב לך ולמאזינים, ואתה הגדרת את זה בצורה הכי נכונה והכי מדויקת שאפשר. לצערי הרב אני אומר את זה, זה ממש תיאטרון של אבסורד, ו15 שופטים. ואני אתחיל, אני אתגר מלכתחיל לשופטים, ואני אחזור על זה בסיום עוד פעם, שוב, ואני אומר דבר אחד מאוד פשוט. אני מצפה משופטים, וכמו שאנחנו יוצאים מהנחה שכן מאזינים לתוכנית שלך ומאזינים לזה רבים מאוד, אני מאתגר שופטים של בית המשפט העליון שיתפטרו, יגידו לבית הנשיאה שהם לא מוכנים לשבת בהרכב של 15 שופטים, ושזה ממש לא לעניין, בוא נגיד את זה בעדינות. אנחנו לא צריכים לא הרבה 3 או 5 שופטים, ואז יש תיקו במספר השופטים, ואז תהיה לנשיאה בעיה רצינית ביותר איך להרכיב את ההרכב. ואני מודיע מראש, הנה בתחילת הדברים שלי, שאני מצפה ששופטים יתאתגרו על ידי מה שאני אומר, יוגדיעו לנשיאה שמבקשים לא לשבת בהרכב הזה, ואני אחר כך אגיד להם אפילו לקראת הסוף אפרט מדוע הנימוקים או הדרך הנכונה של השופטים לעשות את זה. אם חס וחלילה אף אחד מהשופטים לא ירים את האתגר הזה או מיוזמתו שלו, אני עצוב מאוד במילים עדינות. ובאמת החלטתי הפעם לחרוג ממנהגי וככה להציג בפני המאזינים וגם רענון זיכרון שלי. תראו את פסקי הדין הכי חשובים לפי דעתי שניתנו בבית המשפט העליון מ-48 ועד היום, ותראה שהסתפקו בהרבה פחות מ-15 שופטים. המקרה הראשון שאני מתחיל איתו זה נקרא ערעור פלילי, בעצם 1/48, ערעור הפלילי הראשון במדינת ישראל בחסות 15 שופטים המשפטית. ואני קורא לך קטע אחד קטנטן שאני חושב שיכול להעיר באלף את עמדתי. הוא כותב ככה: הועיל וזהו הערעור הפלילי הראשון במדינת ישראל, והטענות הפורמליות תפסו במקום נכבד, רואה אני חובה לעצמי לומר כאן מה דעתי, מה לפי דעתי צריך להיות יחס בית המשפט במשפטים פליליים לטענות פרוצדורליות. עכשיו הוא מצטט: אחד מחכמי המשפט קינה פעם יפה את חוק העונשים ואת הפרוצדורה הפלילית כמגנה קרטה של הפושע. מגנה קרטה של הפושע זה 1215 באנגליה, כשהמלך האנגלי ויתר על הזכות האבסולוטית שלו והכיר בזכותם של בתי המשפט לפעול, מגנה קרטה, מה שרוב האנשים לא יודעים, שיש שם שני סעיפים אנטישמיים, אנטי-יהודים, סעיפים 30 ו-31, אבל לא ניכנס לזה כרגע. והוא אומר ככה: רוצים להבליט את הרעיון שהפרוצדורה הפלילית מכילה לטובת הנשם טריס בפני עיוודים, יפה, ואני מדלג. ורוצים לתת לנשם מלוא הגנה, אבל אסור לסלף את הרעיון הבריא הזה על ידי הפרזה בפורמליות. פרוצדורה פלילית טובה אינה צריכה, סליחה, אבל דיון הפלילי אינו צריך לקבל צורת משחק השקוקי. משחק השקוקי זה שח, שבו מהלך אחד בלתי נכון קובע את גורל המשחק. תפקיד הדיון הפלילי להוציא כאור משפט. מוטב שעשרה רשעים יצאו זכאים, שצדיק אחד יצא חייב. הוא ממשיך הלאה, וזה הקלאסיקה, ערעור פלילי 1/48, ובסך הכל השופטים, כשכתבו את פסק הדין המיוחד הזה, הסתפקו ב-48 עמודים. אני רומז לך, לפסק הדין, שנדבר עליו יותר מאוחר, של בית המשפט העליון, לגבי איחוד משפחות, ששם היו למעלה מ-242 עמודים בדיוק. אז פה קודם כל, זה הפסק הדין הראשון. מה המעניין? המעניין הוא שבבית המשפט המחוזי ישבו שני שופטים בלבד. למה? מפני שהייתה מלחמה והשופט השלישי לא יכול היה להגיע מתל אביב לבית המשפט. אז מי שכתב את פסק הדין, או מי שכתבו את פסק הדין, היו השופט בנימין הלוי, שנדבר עליו יותר מאוחר כמה פעמים, והשופט מני. אז יש לנו פסק דין באופן מאוד מיוחד, שני שופטים, ואחר כך הפירור בעליון ישבו 3 שופטים בלבד. ושים לב, עוד פעם, 3 שופטים בפסק הדין הראשון, הבסיס המרכזי של כל המשפט הפלילי, 3 שופטים בלבד. סליחה. ואמרנו שהאדון הזה, סילבסטר, היה קשור למעשה הנוראי של
קוביאנסקי, שבאמת בשלב יותר מאוחר העמידו לדין את בארי, אם אתם מכיר את הסיפור של מיסטר בארי, והחליטו לא להעמיד לדין את השופטים עצמם, שפסק הדין שלהם משתרע על שש שורות, שבו הם החליטו שהוא בוגד והוציאו אותו להורג. בלתי אומן. העתיק השני שבתחילת סדר זמנים הוא פסק דין משנת של מלכיאל גרינבלם, שנת 53. פה מדובר היה בפרשת קסטנר המפורסמת. קסטנר היה דובר משרד המסחר והתעשייה. אדון גרינבל פרסם איזה פמפלט כנגדו. הוא ישב בבית קפה שבטל בירושלים ושמע רכילות של אנשים לשולחן לידו, והחליט שגרינבל, שקסטנר שיתף פעולה עם הנאצים. אני לא קובע שום דבר, אני רק מצטט עובדות. וכתוצאה מזה הוא פרסם מין פמפלט כזה לידידיי במזרחי, והאשים את קסטנר בשיתוף פעולה. מי שגרם בעצם לקיומו של המשפט זה היה שופט חיים כהן, שאז היה יועץ משפטי לממשלה. אגב, הוא גם הוא האיש שהופיע במשפט הראשון ב-1/48 בערעור, חיים כהן, אותו אדם שהוא משפטן מבריק שאין שני לו, אבל גם היו לו דעות פוליטיות. עכשיו, חיים כהן לחץ על גרינוולד, סליחה, על קסטנר להגיש כתב אישום. קסטנר לא רצה, לזכותו במובן הזה אמר, הוא לא רצה להסתבך בכל העניין, לא הייתה לו ברירה. חיים כהן שכנע אז את דוב יוסף, השר, והוגש כתב האישום. שמואל תמיר הפך את כתב האישום הזה מנאשם למאשים, ספר שלו מאוד ארוך בנושא הזה, וגרם לכך שבסופו של דבר קסטנר הרצח. ומי שישב באותו הרכב, כמו שאמרנו, זה השופט שכבר הזכרתי את שמו, זה בנימין הלוי. ובנימין הלוי ישב דן יחיד. דן יחיד, שים לב, בתיק כזה מרכזי, 241 עמודים, דן יחיד, ובעמוד 51 הוא טבע את המשפט הפלסטי, שאגח בוטה בבית המשפט העליון, ואני קורא לך. אגב, הוא לא, השופט הלוי לא קרא לקסטנר בשמו פעם, למעט פעם אחת בלבד בהתחלה, והוא קרא לו כל הזמן קוף. כתב קוף, אתה יכול להבין שזה מתייחס לאזרח קוף המפורסם. והוא כותב ככה, קוף היה פסימי מאוד ביחס לסיכוי היהודים להימלט לכוחות עצמם ממכונת ההשמדה הנאצית, שכבר חיסלה במרכאות כמעט את כל יהודי אירופה, ואת התקווה העיקרית להצלה. ראה בהסכם ובהסכם עם הנאצים, אין פלא שבכל הנסיבות האלה הוא קיבל בלי היסוס את מתנתו של קרומאי. המתנה היא הרכבת המיוחסים. ואז הוא טבע את הביטוי הקלאסי, אבל הוא אמר בלטינית, טימאו דנאוס את דונה פרנטס. אני פוחד מהיוונים גם כשהם נותנים לי מתנות, ובקבלו את המתנה, כך כתב הנשיא השופט הלוי, וקבלו את המתנה מקרומאי, היינו מרכבת המיוחסים, ש-1,700 איש בערך יכולו לצאת מאירופה, והם באמת הם יצאו, וקבלו את המתנה, מחר קסטנר את נפשו לשטן. וזו הייתה אמירה מאוד מאוד חזקה, שבצדק גמור בית המשפט העליון ביטל אותה. אבל הסתפקו ב-240 עמוד, וזה שופט יחיד. כן. בערעור ישבו 5 שופטים. לא ישבו 11, לא ישבו 12. הלאה. מקרה נוסף שהוא באמת חשוב מאוד, זה המקרה של פרשת הרצח בכפר קאסם, שזה כולנו מכירים, שזה היה מעשה נוראי, שלא היה לו שום, באמת לא היה לו שום הצדק. וב-56, קצת לפני, ממש יום ימיים לפני תחילת המלחמה, ואז הצבא שלנו לצערנו הרב באמת גרם למותם, או רצח, הרג מה שאתה רוצה, למותם של 47 תושבים ערביים בכפר, וזה אסור היה לעשות כמובן. ומי שישב בהרכב, ישבו בהרכב הזה 3 שופטים בלבד, עוד פעם ראש ההרכב השופט בנימין הלוי יחד עם עוד 2 שופטים נוספים. פה מה שקרה זה שפעם ראשונה, וזה לתשומת לב של כל מיני גנרלים למיניהם שמדברים על פקודה בלתי חוקית, אני רוצה לקרוא קטע, את ההגדרה הקלאסית מה זה פקודה בלתי חוקית בעליל ומה זה דגל שחור, שניסח את זה השופט בנימין הלוי. וכך בבית המשפט בעירור, בבית הדין הצבאי לעירורים, בית המשפט בעירורים אומר ככה, בית הדין המחוזי מפרש את הרעיון הזה במילים כל עוד הראויות להישמע ולהיזכר. זאת אומרת, מה שקבע השופט בנימין הלוי בערכאה הראשונה
את ההגדרה מהי פקודה בלתי חוקית בעליל, שהיא מאוד רלוונטית גם להיום. סימן היכרה של פקודה בלתי חוקית בעליל, מן הדין שהתבסס כדגל שחור מעל הפקודה הנתונה, ככתובת עזרה אומרת אסור. לא אי חוקיות פורמלית נסתרת או נסתרת למחצה, לא אי חוקיות המתגלה רק לעיני חכמי משפט חשובה כאן, אלא הפרת חוק גלויה ומובהקת, אי חוקיות ודאית והכרחית המופיעה על פני הפקודה עצמה. אופי פלילי ברור של הפקודה הוא המעשים שהפקודה מצווה לעשותם. הנה הביטוי. אי חוקיות הדוקרת את העין ומקוממת את הלב, אם העין אינה עיוורת והלב אינו אטום ומושחת. זוהי מידת אי החוקיות בעליל הדרושה כדי לבטל את חובת הציור של חייל ולהטיל עליו את האחריות הפלילית למעשיו. ואני חושב שלו אני הייתי היום באיזשהו מקום בממשלה, הייתי מפרסם פעם אחר פעם אחר פעם את ההגדרה הזאת, שהיא הגדרה קלאסית, מוכרת, ידועה, חכמה ונכונה, ואומר, תפסיקו, חבר'ה, עם כל הכבוד, לבבל את המוח. ואני מתייחס בעיקר למתכל צהל אחד שהיה גם בחיל האוויר, שאם אני זוכר נכון אמר שכאשר יש חשד אפילו לפקודה בלתי חוקית, יש זכות לסירוב. לא נכון, ממש לא נכון. זו ההגדרה, וההגדרה כן. היא קלאסית. זהו. אנחנו מתקווים לסיום, אז רק עוד דוגמה אחת וסיכום. חבל, יש לי עוד הרבה. כמובן פסק הדין הקלאסי זה משפט אייכמן, זה משנה 61. אני לא צריך לספר, אני מקווה, מי היה אייכמן הרוצח ומה היה חטפו אותו. אבל פה ישבו שלושה שופטים. השופט היה נשיא בית הרכב, תשים לב, זה היה משה לנדוי, שהיה שופט של בית המשפט העליון, השופט בנימין הלוי, שוב חוזרים אליו, והשופט יצחק רווה. מה המיוחד פה? המיוחד פה ש... השופט בנימין הלוי ישב במשפט קספר, ואז הוא אמר שבאמת מחר את נשמתו לשטן, ואמרו לו, תשמע, אתה לא יכול, הוא היה נשיא בית המשפט המחוזי בירושלים, אמרו לו, אתה לא יכול לשבת בהרכב של אייכמן שאתה כבר איבדת דעתך. והוא סירב, והוא אומר, אני נשיא בית המשפט, אני אשב בתיק הזה אקס אופיציו, זה תפקידי, ואני יכול להתגבר על העובדה שמה שאמרתי שם לא פוגע בשמיעת הראיות בתיק הזה. הוא סירב להתפטר, ואז הנה דוגמה, חוק פרסונלי. חוק פרסונלי, שינו את החוק וקבעו שנשיא ההרכב במשפטים של חוק הסיידים בנאצים עוברים, יש שופט של בית המשפט העליון שישב בהרכב בבית המשפט המחוזי. באמת, השופט לנדו, שהיה שחגר נשיא בית המשפט העליון, עבר לבית המשפט המחוזי וישב בהרכב יחד עם בנימין הלוי ויצחק רווה. חוק קלאסי, חוק פרסונלי קלאסי שאין שני לו. אז אם אתה אומר שאין לי יותר זמן, כן, אין יותר זמן, חבל. אז תן לי רק לקרוא, אני לא אקרא כבר עכשיו את הנאום הנהדר של האוזנר שהיה תובע, אבל תראה מה כתב בן גוריון, מה הודיע. הוא אמר ככה עליי, להודיע לכנסת כי לפני זמן מה, אני קורא לך זה, התגלה על ידי שירותי הביטחון הישראלים אחד מגדולי פושעי הנאצים, אדולף אייכמן, אחראי יחד עם ראשי הנאצים על מה שהם קראו בשם הפתרון הסופי של בעיית יהודים, כלומר השמדת 6 מיליונים יהודים אירופה. אדולף אייכמן נמצא כבר במעצר בארץ ויעמוד בקרוב למשפט בישראל בהתאם לחוק. אתה יודע שזה עורר מרומה שאין שנייה לה, ולצערי הרב אין מספיק זמן כדי לקרוא, אולי נקרא, אם ברשותך, שורת הפתיחה של התובע גדעון האוזנר, שאין שנייה לה מבחינת האיכות. כשאני עומד לפניכם שופטי ישראל ללמד קטגוריה לאדולף אייכמן, אין אני עומד יחידי. איתי במקום זה ובשעה זו ניצבים כאן 6 מיליון קטגורים, אך הם לא יוכלו לעמוד על רגליהם, לשלוח אצבע מרשיעה כלפי תא הזכוכית ולקרוא כלפי היושב שמה, אני מאשים. אז אני אפסיק כאן לאור מרווח הזמן הקצר שיש לי. אני רק חוזר להתחלת הדברים, ואני בא ואומר, אני מצפה משופטים שיבינו, ביקרו את פסקי הדין כמו שאני קורא אותם, שאין צורך ב-15 שופטים, ושיגידו לכבוד הנשיאה בכבוד גדול, ההחלטה ל-15 שופטים היא החלטה לא נכונה, והנימוקים הם פשוטים מאוד. זה לא סביר ולא מידתי. הרצאה היסטורית מרתקת לשופטי העליון, 15 שופטי העליון, ובקשה, אנא,
אל תשתתפו בהצגה הזאת. נכון. כן. השופט בדימוס הרן פיינשטיין, תודה רבה ושבת שלום.